כשפנה אליי מנהל בית החולים וביקש ממני להקים את עמותת הילידים ולעמוד בראשה, היה לי ברור שאני לא אוכל לסרב לה. שהרי מדובר במוסד שמעניק לנו חיים ומציל חיים. חברי הוועד המנהל כולם מתנדבים מרצונם, כי גם הם מכירים בחשיבות העניין וההתנדבות היא בנשמתם, ולשם כך נרתמנו למשימה. העמותה פועלת רבות לגיוס תרומות, לציוד, בינוי ותשתיות יקרי ערך. השדרוג של המרד נשא פרי. ביום שחתכנו את הסרט, אחרי חידוש המתחם, נהיה אור בעיניים למי שנכנס. החיוך לא ירד לצוות מהפנים. כל מה שאנו רואים כאן חדש ומודרני. הכל כאן ביחידה החדשה, state of the art. לפני כן, מי שזוכר, המקום היה קטן ומיושן, ועכשיו השטח גדול פי כמה. אחרי ההרחבה והקמת היחידה החדשה, תנאי המלונאות שלנו הם בהלימה לטיפול הרפואי המצוין, אשר ניתן על ידי צוות מערך הלב בהלל יפה. כשהמטופל נכנס למיון, הוא מקבל קישור לנייד שלו, הוא לוחץ עליו ואז הוא מקבל מידע כללי, בדיקת רופא, בדיקות נוספות והחלטה על שחרור ואשפוז. לאורך כל הדרך שמנו דגש על שיפור תחושת המטופל, והתקשורת איתו ועם בני משפחתו, ועל סיוע לצוותים הרפואיים, אשר ברוב הזמן קוראים תחת הנטל. אנו מייחסים חשיבות רבה להשקעה בהון האנושי ולפיתוח דור העתיד של הרופאים והחוקרים בבית החולים. עד כה גייסה העמותה מיליוני שקלים. השנה נחתם הסכם להקמת המרכז לבריאות האישה, שמימון חלק גדול ממנו נתרם מזבונם של יהודה ועדנה סביר, זכרם לברכה. בימים אלו אנו שוקדים על בניית מרכז המטו-אונקולוגי חדש ומרווח, שיצויד במכשור המתקדם ביותר, לצד תנאי מלונאות נוחים ומודרניים. בית החולים שלנו משרת אוכלוסייה שהולכת וגדלה, ועימה מן הסתם יגדלו גם הצרכים. אנו נמשיך ונתמוך בו בכל עת ובכל צורך שיעלה, שהרי אנחנו עמותה ללא הפסקה. נוכל לעשות זאת בזכות כל האנשים הטובים שהולכים איתנו לאורך השנים ושלא מפסיקים לתמוך, לתרום ולתת בלב חפץ ומכל הלב. העמותה וחבריה וכל מי שסייע, עזר ותרם הוא חלק מהמשפחה שלנו, משפחת הלל יפה.